למה את רוצה להיות אחות? למה לא? באמת על העניין של הטיפול. אני חושבת שאחות נמצאת בכל שלב ושלב בחיים של האדם. שזה לעזור לאנשים. זה מאוד ממלא אותי. ואני חושבת שבכל השלבים האלה יש לך השפעה כלשהי. גם זה כיף לעזור לאנשים, גם לחברה שלי. לאנשים שיוצאי אתיופיה, שאני יודעת איך לדבר איתם, איך לגשת. למה בכלל צריך תוכניות כמו אחותינו? על מנת לעזור לקהילה שלנו להשתלב יותר באוניברסיטאות, כמו האוניברסיטה העברית. מבלי לעשות את כל הדרישות כדי להתקבל ללימודים בכללי. וכן, שהראשונים מהמשפחה שמגיעים ללימודים אקדמיים. עכשיו זה גם זה תורם לחברה הישראלית, שכיף לראות גיוון ולקדם את החברה, אני חושבת. האם אתם מרגישים נציגים של, ואם כן, של מי? אני יותר מרגישה נציגה של עצמי. שלא משנה לאיזה מקום אני הולכת, אז אני מרגישה שכן מקטלגים אותי. לא חושבת שאני מייצגת משהו, אני פשוט ישראלית, במוצא אתיופי, שאוהבת את המקצוע שאני בוחרת. כאילו, לי אישית אין בעיה להיות נציגה של העדה. פשוט אני חושבת שלפעמים אני עושה דברים לא על הצד הכי טוב. ואם אני עושה איזושהי טעות, אז לא הייתי רוצה שכאילו יסתכלו ויגידו אורתה לאתיופית, ואז כאילו זה מכליל את כולם. וואו, זו שאלה מה זה מעצבנת. אומרים שהאתיופים נחמדים ושקטים, איך זה גורם לכם להרגיש? אין בן אדם שפגש אותי ואמר לי שאני שקטה. אני חושבת שהתרבות שלנו היא תרבות של... היא מאוד מכבדת. שקטים ונחמדים זה כבר לא. יש הרבה אנשים שהם נחמדים ושקטים. מי יבוא ללמוד באוניברסיטה בעקבותייך? אני חושבת שכל האחיינים שלי שמסתכלים היום עליי, הם כן מרגישים שאפשר לעשות את זה. הראיתי להם מסלול אחר. אני תמיד מטפטפת להם שללמוד זה חשוב. ברגע שהמשפחה שלי ראו אותי שאני לומדת סיעוד. זה עושה להם רצון לבוא וללמוד גם באוניברסיטה. אני הראשונה מהמשפחה ללמוד באוניברסיטה, ואני לוקחת את זה ממש איך אומרים? לא מסועה, אבל כאילו הדגל הראשון של המשפחה של אפשר לעשות את זה, בואו נתחיל.